רבע שעה. חולצה, נכנס, ג'קט, ככה פשוט. מקסימום רבע שעה, וזה עוד אחרי מקלחת. זו לאה, חברה שלי. לא משנה מה יקרה, לאן נצא, כמה נאחר, היא תמיד לוקח לה יותר זמן. אז יוצא שאני תמיד יכול ליהנות מהרגע הזה, כשאני רואה את האמן אבוד בתוך המלאכה שלו. ואני מקנא. אני תמיד קינאתי בה. כל הגינדור, ההכנות, ההתרגשות, ההתלבטות של מה לשים. זה עושה אותי שמנה, זה ירים את הציצי, זה יוריד את התחת, שחור זה מרזה, לבן זה שקוף מדי. מה אתן מתלוננות בכלל? לא. אני לא בארון. אני רק רוצה לבלוט פחות. לחשוף פחות את האינטימיות שלי. אני רוצה בדיוק כמוה, להסיר את עצמי מאחורי מסכות. אני רוצה גם לבחור לשמור את האותנטיות שלי רק למי שאני אוהב.